אדוני היושב-ראש, חברי הכנסת, שמעתי את הדוברים שהלינו על מצבו של משרד החוץ. הם אומרים שהוא מפוצל, שהוא מרוסק, שהוא מחולק לכמה משרדים. מי אומר את זה? חברים בישראל ביתנו, ביש עתיד ובמחנה הציוני. ובכן, אותי זה מפריע לשמוע את הטענות הללו מכם, משום שאתם הייתם שותפים מרכזיים בממשלות הקודמות בראשותי. הרי אז לא פציתם פה על המצב שאתם מקוננים עליו עכשיו, כי המצב שהיה אז במשרד החוץ זהה לחלוטין למצב היום. נושא ה-BDI טופל במשרד לעניינים אסטרטגיים ונשאר במשרד לעניינים אסטרטגיים. המשרד לשיתוף פעולה אזורי היה משרד נפרד ונשאר משרד נפרד. אגב, עוד מימי שמעון פרס ואחר כך ציפי לבני, אתם ודאי זוכרים. המשא ומתן היה נפרד ונשאר נפרד. קודם אצל ציפי לבני, שדרשה שכך יהיה, ואחר כך אצל סילבן שלום. הדיאלוג האסטרטגי עם ארצות הברית היה נפרד ונשאר נפרד. קודם אצל דן מרידור, ואחר כך אצל יובל שטייניץ. משרד התפוצות היה נפרד ונשאר נפרד. קודם אצל יולי אדלשטיין, ואחר כך אצל נפתלי בנט. משרד ההסברה היה נפרד ונשאר נפרד. ובכן, שום דבר לא השתנה. שום דבר. בזמן שאתם הייתם בממשלות הללו, לא שמעתי מכם אפילו הברה, לא מילה, הברה, בעשר אצבעותיי את מספר המדינות שאינן מקיימות יחסים עם ישראל ושאנחנו איננו מקיימים יחסים איתם. לא עם צפון קוריאה, לא עם איראן, גם לא עם מדינת דאעש ולא עם מדינת החות'ים, זה נכון. אבל אנחנו מקיימים יחסים מלאים ויחסים אחרים עם רובן של מדינות העולם. מי שמבודד זה לא ישראל בקשריה עם הקהילה הבינלאומית, אלא המדינות שאין להן קשרים עם ישראל, והמספר הזה הולך ומצטמצם כל הזמן. אנחנו שומעים את הדברים שלכם, אתם מציינים את המוכר והידוע, את החד-צדדיות נגד ישראל באו"ם ובפורומים בינלאומיים, וגם ובמיוחד ביבשת אירופה, במדינות מסוימות שאתם מבקרים שם, ששם עולים מיעוטים מוסלמים וחוברים יחד לשמאל אנטישמי, אבל חלק מזה הוא סיפור ישן. אני עסקתי בו באו"ם לפני 30 שנה, כשהייתי שם שגריר, וכמה עשרות שנים לפני כן בן גוריון ביטל את העליהום הקבוע על ישראל במוסדות האלה, הוא אמר אום שמום. טוב, אז בזה אין שום חדש. אבל מה שחדש, ואתם מתעלמים מזה לחלוטין, מבטלים את זה כלאחר יד. מה שחדש זו הצמיחה המדהימה של מספר המדינות שבאות אלינו בקצב מדהים במטרה להדק את הקשרים איתנו. אמרתם איזו מדינה קטנה, זוטרה. יש גם כאלה. אבל מעצמות עולמיות, בכל התחומים. כך עשינו וכך נמשיך לעשות. אני מודה לראש ממשלת ישראל, חבר הכנסת בנימין נתניהו.